באמצע החיים נתקף רן בן ארי, שף במקצועו בעייפות כרונית וכמעט הפסיק לתפקד. אבל במקום לשקוע בייאוש, אסף את עצמו והתחיל לרוץ. חדווה גלילי סמולינסקי עם סיפור של מאבק שמסתיים בניצחון. הייתה תקופה שאתה לא היית מסוגל לעשות פעולה כזאת. אז זה היה לי קשה מאוד. צנצנות, לא הצלחתי לפתוח, כל מיני צנצנות כאלה של דבש שצריך להבריג אותם. הגוף שלי הרגיש מאוד כבד, מאוד כואב כל הזמן. כל השרירים כל הזמן כואבים, כל הזמן בכאב. שנה וחצי לפני שהצליח להשתתף בתחרות איש הברזל, רן לא היה מסוגל לעשות פעולה פשוטה בלי שזה היה קרוב בכאבי שרירים קשים. הוא התקשה לקום ממיטתו וסבל מעייפות רוב שעות היממה. עד גיל 30 תפקד רן כרגיל. בכל בוקר היה קם במרץ לעבודתו כשף. החיים נראו מבטיחים עד שהחל לחוש כאבי שרירים שהלכו והתפשטו בכל גופו. היו תקופות של איזה חודש-חודשיים שהייתי הולך לישון ב5 אחרי הצהריים וישן כל הלילה. לא ראו אותו בבית ספר ולא בשמחות ולא באירועים. עד כיתה ו' של הבת שלי, אני חושבת, לא ידעו שהוא אבא של הילדה. איכות החיים שלו נפגעה קשות וגם החברה הייתה חשדנית כלפיו. הרבה פעמים החברה לא מקבלת את זה. הרבה פעמים החברה, ברגע שרואים שבן אדם אין לו איזה מחלה שהיא באמת באה בעקבות בדיקות או משהו מאוד מעמיק, הרבה פעמים החברה חושבת שבן אדם סתם עצלן או סתם אין לו כוח או סתם לא בא לו או אין לו חשק. הוא פשוט נרדם. בן אדם מתיישב ונרדם. ולא יכול לעשות כלום. מתיישב על הקורסת טלוויזיה ובאמת לא צריך זה וצריך זה והוא לא יכול. ונכון שחלק מהזמן זה בלתי נתפס, כי בן אדם עובד, רגיל לעבוד, ופתאום יש דברים שהוא לא מסוגל לעשות, פשוט לא מסוגל לעשות. מה שרן לא ידע אז היה שהתייחסות הממסד הרפואי לתסמונת שבה לקה, אף היא נחלקת למאמינים בה ולמי שלא, הספקנים. זו מחלה אמיתית. כן, למרות שאי אפשר לגלות אותה בבדיקות דם. שלחתי לרופא רגיל, רופא משפחה, לא הייתה אפשרות לראות שום דבר, הכל היה תקין אצלי, עד שבאמת הלכתי למומחה באיכילוב והוא יבחן את זה. פיברומיאלגיה היא תסמונת שיש לה מאפיינים קליניים מאוד מובהקים משל עצמם. מדובר באנשים שבאמת כל הגוף כואב להם, כאב שהוא כרוני, מתמשך חודשים ושנים. אני חושב שהחוסר האמון שנתקלים גם מצד המשפחה והחברים וגם מצד הממסד הרפואי זה אחד הדברים שהכי מתסכלים. אין דבר כזה. אין דבר כזה פיברומיאלגיה, אין לך כלום, זה הכל בראש שלך. זה אחד המסרים הכי שליליים שאנחנו יכולים להעביר לחולה, וזה מאוד מאוד לא עוזר ולא מקדם. אז ברגע שהובחנת, אז בעצם זו הייתה הקלה בשבילך. יכולת להגיד לאישה שלך, תשמעי, את רואה, אני לא סתם עייף, אני לא סתם מתעצל. לדעת שיש לי משהו כזה ואני אסבול ממנו עוד הרבה שנים, זה קשה להתמודד עם הדבר הזה. אין היום בדיקת מעבדה או בדיקת הדמיה ספציפית, כלומר צילום או בדיקת דם שמוכיחות שלבן אדם יש פיברומיאלגיה. כשבן אדם טוען שכואב לו, אנחנו לא יכולים להוכיח את זה. מה נשמע? אבא חזר? לא. איפה הוא רץ? כן. יופי, אז הוא יבוא, נאכל משהו, בסדר? היום יש לי עוד שעתיים בערך, רכיבה. לא הרבה. מה אומר לך הרופא? מה הוא ממליץ לך בעצם לעשות? לעשות פעילות גופנית מאוד מאוד קלה. כלומר, לא ברמה של לאמץ את הגוף, לעשות הליכות, לעשות רכיבה על אופניים, אבל משהו מאוד מאוד קליל ורגוע, לא להתאמץ יותר מדי, אלא פשוט באמת קצת להזיז את הגוף.
רן רכש אופני שטח למתחילים והצטרף לקבוצת חברים שהסכימה לקבל אותו. התחלתי לאט. והרכיבה הראשונה שרכבתי על אופניים הייתה 10 דקות. ואז הרכיבה השנייה שרכבתי על אופניים הייתה רבע שעה. ואז לאט לאט עליתי, רכבתי יותר זמן ויותר זמן ויותר זמן. רן החל לסמן מטרות. אני הולך לרוץ. הוא השתתף בתחרויות מאתגרות, כשבשיאן תחרות איש הברזל בברצלונה. 3.8 קילומטר שחייה, 180 קילומטר אופניים ו-42 קילומטר ריצה. כל פעם שאני מתחת למים קרוב לקרקעית, תנועה אחת עם היד לפחות, מחכה שגל יעבור. אם הגל לא עבר, לפעמים אני אקח תנועה נוספת. טוב, אנחנו חודש לפני התחרות. אתה כבר ממש נמצא בסוף האימונים, נכנס כבר לתקופת החידוד האחרונה, וזה הזמן להתחיל ממש להתמקד על התחרות עצמה ואיך אתה הולך לנהל אותה. אני חושב שהקושי הגדול של אנשים חדשים שנכנסים לעולם הזה, זו היציאה מאזור הנוחיות. אני תמיד אומר שמחוץ לאזור הנוחיות, זה אזור הנוחיות שלי. אנחנו תמיד נלחמים בקילומטר את הטיים, אתה יודע. להתחיל קילומטר ולסיים אותו, ולהתחיל מלחמה חדשה, ואתה מתחיל לעוד קילומטר ועוד קילומטר. בניסיון שלי זו הדרך היחידה לשרוד את הדברים האלה. לקחת איזשהו פרק זמן שאתה יודע שאתה יכול לסבול, ולהגיד, אוקיי, יש 5 דקות לסבול, נסבול את 5 דקות האלה. זו תחרות שהיא מאוד קשה. תחרות שלוקחת משהו כמו, זה אמור לקחת לי משהו כמו סביבות בין 12 ל-13 שעות של עבודה נון-סטופ, זה בלי עצירה, אין מנוחות, אין הפסקות, מתחילים ב-8 בבוקר ומסיימים בערב. אחרי שעושים את השחייה, ואחרי זה את הרכיבה, ואחרי זה את המרתון, אחד אחרי השני נון-סטופ. לפעמים חולים מגיעים למצב שמצב משתפר עד כדי כך שהם כבר לא עונים על ההגדרה של פיברומיאלגיה. אנחנו תמיד ככה מהססים להגיד שהם הבריאו בכל מקרה, כי המצב עלול גם להשתנות. בגילך זה לא קצת מדי הרבה? את רוצה לשמוע משהו? הקטע שדווקא בקבוצת גיל שלי, זה הכי הרבה אנשים שעושים את זה. יש כאלה שמכנים את זה באמת, זה חלק ממשבר גיל ה-40. שאיכשהו אנשים מגיעים לגיל 40 ואומרים, אוקיי, מה עשיתי, מה הספקתי, מה השגתי בחיים האלה. ואיזה אות תעניק לעצמך? איזה אות? קעקוע כזה קטן על הרגל. יש את הסמל של התחרות שמקעקעים אותו על הרגל, על הקרסול. רן סיים את תחרות איש הברזל בזמן של 13 שעות ודקה. ואז בריצה או באימונים, כל מי שרואים על הרגל שלו את הקעקוע יודעים שהוא עשה את זה וזהו. ויש כבוד.